ג'סטין ביבר, לראות באהבה, ויקי ביבר, וטולט ביבר. לא רואים טוב, פאק. היי, זאת ויקי. עכשיו, תצלמי. טליה, בליברי. חיפרון. הכי חשוב למחוק את השמות, השפה לא אכפת. כן, נו, אבל לא צריך למחוק. רשום. אין לי מחק! ג'סטין. לב. ביבר. מה זה התיק? זה תיק קטן. אותו קטן. תראו מה רשום. זה ג'סטין ביבר. יפה. זאת טליה, והיא בעלת התיק. ויקי, מחכי אפה. בוא נראה מי פה. בנימין. ארץ ישראל שלי יפה, וגם שמעון פרס. תשמעי את הידיים השמקסיות שלי. בואו נראה את הידיים השמקסיות שלה. ג'סטין ביבר. בואו נראה את חשוון כסלו גזר חכו ביער גש כיפני חיוך. לא. סיימנו. מה חסנו? כי לא ידעו שזה אנחנו שאנחנו...